שלום לכולם, אנחנו בדף היום עם מסכת ברכות דף מ' עמוד א'. נעשה הקדמה קטנה לגבי ברכה של המוציא שמברכים. המברך מוציא את כל המסובים. לאחר שהוא מברך הוא אוכל, הוא טועם מהלחם ומחלק למסובים, ואסור לו לדבר בין הברכה לטעימה שלו. עכשיו, אם הוא דיבר מעניין הברכה, אז זה לא נחשב הפסק. אבל אם הוא דיבר מעניינים אחרים, זה הפסק והוא צריך לברך שוב. אז אומרת הגמרא, אמר רב, מי שברך על הלחם הוא בצעו. מה היה פה? הוא עוד לא טעם מהפרוסה. עדיין לא טעם מהפרוסה שהוא ברך עליה. הוא בצע, לפני שטעם מן הפרוסה, הוא בצע ממנה והושיט לאחד מן המסובים. עכשיו, לפני שהוא טעם עצמו, הוא נתן לאחד מהמסובים פרוסה, ואמר לו לאחד מהמסובים, תול ברוך, תול ברוך. מה זה תול ברוך? קח מהפרוסה שברכתי עליה ותאכל. אז אם הוא אמר כזה דבר, קח מן הפרוסה שברכתי עליה, זה לצורך הברכה של השני, כי הוא מוציא אותו, את כל המסובים מידי חובה. אז יש פה עניין של צורך ברכה, אז זה לא נקרא הפסק, למרות שהוא עדיין לא טעם. אז אומרת הגמרא, אינו צריך לחזור ולברך. אבל אם הוא אמר, אבי מלח או אבי לפתן, לטבל בהם את הלחם, צריך לחזור ולברך. כי הדיבור כזה אינו לצורך ברכה, זה נחשב הפסקה. ורבי יוחנן אמר, אפילו אם אמר, בין הברכה לאכילה, עוד לא אכל, אביהו מלח או אביהו לפתן, נמי גם אינו צריך לחזור לברך. כי גם הדיבור הזה, אביהו לחם, הוא צריך לדבול עכשיו את הפת בלחם או בלפתן, הדיבור הזה גם כן נחשב צורך ברכה, ולא לפי רבי יוחנן, והוא לא נחשב הפסק. אבל אם הוא אמר בין הברכה לאכילת הלחם, גבי לתורי, גבי לתורי. תגבל סובין במים לצורך השברים, תגבל לצורך השברים. צריך לחזור ולברך על הלחם לפני שאוכל ממנו, כי הדיבור הזה אינו צורך ברכה. זה נחשב הפסקה. ורב ששת אמר, אפילו אמר גבי לתורי, נמי אינו צריך לחזור לברך. גם אם הוא אמר, תגבל לצורך השברים, כן, לבהמה, לתת אוכל לבהמה. גם זה, לפי רב ששת, זה לא הפסק. מהסיבה שדאמר רב יהודה, אמר רב, אסור לאדם שיאכל, קודם שייתן מאכל לבהמתו. שנאמר, ונתתי עשב בשדיך לבהמתך, והדר אחר כך, ואכלת ושבעת. זאת אומרת שהבהמה צריכה לאכול ראשונה. אסור לו לאכול עד שייתן אוכל לבהמה. לכן שהוא אמר גבי לתורי, ייתן אוכל לשברים, זה צורך. הוא לא יכול לאכול אם הוא לא ייתן אוכל לשברים. אמר רבא בר שמואל משום רבי חייא, אין הבוצע את הלחם רשאי לברך ולפצוע עד שיביאו מלח או לפתן לפני כל אחד ואחד מן המסובים היוצא בברכתו. הטעם כדי שיוכל כל אחד מהם לאכול מן הפרוסה של הברכה בטעם טוב. ולא יצטרך להפסיק בין הברכה לאכילה לבקש מלח או לפתן. רבא בר שמואל איקלה לברש גלותה. הוא הזדמן לביתו של ראש הגולה, אפיקו לריפתה. הוציאו לו לחם. הוא בצע לעדיה. הוא ברך רבא המוציא ובצע את הלחם מיד ולא המתין שיביאו מלח או לפתן. אמרו לה, אדר מור משמעתה. האם חזר בו דינו הרב מהדין שהוא אמר שלא יפצע עד שיביאו מלח? אמר להו, לדן צריך בשש. הלחם הזה שהבאתם לי, הוא לא צריך המתנה שיביאו מלח, כי זה פת נקייה ויש לה טעם טוב בלי להוסיף מלח. כל עניין המלח שיהיה הלחם טעים. ואמר רבא בר שמואל משום רבי חייא, כשאדם משתין, אין מרגליים קלים יוצאים לגמרי מן הגוף, אלא כשהוא משתין בישיבה.
אדם המשתין בעמידה מפסיק את הקילוח לפני שמי הרגליים קלים לצאת, מדאגה שלא ינצזו הניצוצות על רגליו מן הקרקע כאשר הקילוח הולך להיגמר ומתקרב לגופו. אבל שהוא משתין בישיבה, אין ניצוצות ניתזים, ואינו מפסיק הקילוח עד שמי הרגליים קלים מעצמם. אמר רב כהנא, ובאפר תיכוח, אם הוא משתין באפר קטוש ורך, מהרגליים קלים, אפילו כשמשתין בעמידה. והיא לקה אפר תיכוח, אם אין לו אפר קטוש ורך, וגם אינו יכול לשבת, יעמוד במקום גבוה וישתין למקום מדרון. אמר רבא בר שמואל משמי דרבי חייא, אחר כל אכילתך אכול מלח, סוף כל ארוחה תאכל קצת מלח, ואחר כל שתייתך שתי מים, וכך אי אתה ניזוק מאכילתך או שתייתך. תעניא נמי אחי שנינו אחר כל אכילתך אכול מלח, ואחר כל שתייתך שתי מים, ואי אתה ניזוק. תעניא אידך, אכל כל מאכל ולא אכל מלח, או שתה כל משכין ולא שתה מים, ביום ידאג מן ריח הפה, ובלילה ידאג מפני אסקרה. אסקרה זה דלקת גרון שמתחילה במעיים ועלולה להביא לידי חניקה. תנו רבנן, המקפא אכילתו במים, כלומר הוא מציף במים את מה שאכל, כלומר שותה מים רבים לאחר אכילתו עד שהאוכל שאכל צף במים, אינו בא לידי חולי מעיים. זאת אומרת בסוף הארוחה הוא שותה הרבה מים, זה בריאות למעיים. שאלה כמה, מה הכמות? כמה אומרת הגמרא? כמה מים צריך לשתות? אמר רב חיסדא, קיטון אחד לפת, זאת אומרת מידה אחת. אמר רב מרי, אמר רבי יוחנן, הרגיל באכילת עדשים 1 ל-30 יום, מונע אזכרה מתוך ביתו. כי אזכרה היא באה מחמת הצירות, והעדשים הם משלשלים. תוך ביתו הכוונה מהגוף שלו. הגוף זה נקרא בית, בית של הנשמה. אבל כל יום הלא אין לאוכלם מפני טעמה, משום דקשה לריח הפה. העדשים גורמים לריח בפה. אמר רב מרי, אמר רבי יוחנן, הרגיל בחרדל 1 ל-30 יום מונע חולאים מתוך ביתו, אבל כל יום הלא. חרדל גם זה טוב פעם ב-1 ל-30 יום, אבל לא כל יום. למה לא כל יום? מה היא טעמה? משום דקשה לחולשה דליבה, זה גורם לחולשת הלב. אמר רב חייא בר אשי, אמר רב, הרגיל בדגים קטנים אינו בא לידי חולי מעיים, ולא עוד אלא שדגים קטנים מפרין ומרבין, ועדי אכילתם האדם פרה ורבה, ומברין, מבריאים כל גופו של אדם. אמר רבי חמא ברבי חנינא, הרגיל בקצח אינו בא לידי כאב לב. מתי ורבן שמעון גמליאל אומר, קצח אחד מ-60 סמני המוות הוא. זה כמו סוג של רעל. והישן למזרח גורנו, הישן לצד מזרח של אוצר של קצח, דמו בראשו, גורם לעצמו מיטה. כי הרוח המערבית שבאה בארץ ישראל מצד הים לחי ומתונה, היא סופגת ריח הקצח ומכניסתו בתוך גופו של הישן, הרי שקצח מזיק ואינו מבריא. לא קשיא, מה שאומרת הברייתא שהקצח מזיק, זה בריח, הריח של הקצח, הריח שלו הוא מזיק. הממרה של רבי חמא ברבי חנינא עוסקת בטעמו של קצח. אכילת קצח היא בריאה לאדם. אימה דרבי ירמיה, אמו של רבי ירמיה, אפיה לריפתא, אפתה לחם בשבילו, ומדב קלה הדביקה קצח על הלחם עד שנקלט בו טעם הקצח המבריא, ומקל פלה. אחר כך קלפה את הקצח שלא ינזק מהריח שלו. זאת אומרת, בריא לאכול את הטעם שלו, אבל לא להריח אותו. רבי יהודה אומר,
על הירקות מברכים בורא מיני דשאים. אמר רבי זרע ואיתמר רבי חנינא בר פפא, אין הלכה כרבי יהודה. ועוד אמר רבי זרע ואיתמר רבי חנינא בר פפא, מה איתה עמד דרבי יהודה? למה מברכים על הפרי האדמה? למה לא פרי האדמה? למה בורא מיני דשאים? שאמר קרא בתהילים ברוך השם יום יום, וכי ביום מברכים אותו את השם, בלילה אין מברכים אותו, אלא לומר לך כל יום ויום תן לו להשם ברכה ושבח, מעין ברכותיו של השם באותו יום. כלומר ביום השבת צריך לברך להשם ברכה מיוחדת ליום השבת, וביום טוב צריך לברך ברכה מיוחדת ליום טוב. זאת אומרת כל דבר יש לו את הברכה שלו, ברכה מיוחדת. ואח הנמי, גם כאן לעניין כל מין ומין של פרי אדמה, תן לו להשם ברכה ושבח מעין ברכותיו, מעין השפעתו של השם באותו המין של הפרי. ואמר רבי זרע ואיתמר רבי חנינא בר פפא בורא, שלא כמידת הקדוש ברוך הוא, מידת בשר ודם. מידת בשר ודם שכלי ריקן מחזיק מה שנותנים לתוכו, אבל כלי מלא אינו מחזיק יותר. אבל דבר שנעשה על ידי הקדוש ברוך הוא אינו כן. אדרבה, מלא, התלמיד חכם שהוא מלא בחוכמת התורה, מחזיק עוד יותר, עוד חוכמה. אבל ריקן, אדם ריק מתורה, אינו מחזיק חוכמת התורה כלל. שנאמר ויאמר, אם שמוע תשמע, לקרוא לשם אלוקיך. אם שמוע, אם כבר שמעת בתחילה, אז תשמע לעתיד. ואם לאו, לא שמעת בתחילה, לא תשמע. דבר אחר, אם שמוע בישן, תחזור פעם אחר פעם על מה שלמדת, אז תשמע בחדש, תתחכם בו להבין דברים חדשים מתוך הדברים הישנים. ואם יפנה לבבך לבטלה, אם תתייאש מלחזור על מה שלמדת, אלא תפנה לבבך לדברים בטלים, שוב לא תשמע, לא תזכה לשמוע, ללמוד דברים חדשים מתוך הישנים. אומרת המשנה, בירך על פירות האילן בורא פרי האדמה, במקום מוטב, במקום בורא פרי העץ. יצא ידי חובתו. ואם בירך על פירות הארץ בורא פרי העץ, לא יצא ידי חובתו. על כולם יאמר שהכל נהיה בדברו יצא. מן תנא דעיקר אילן הררי, שעיקר גידול הפירות, האילן בא מכוח האדמה. לכן יוצאים בדיעבד בברכת בורא פרי האדמה על פרי העץ. אמר רב נחמן בר יצחק, רבי יהודאי דתנן במשנה לגבי מצוות ביקורים, ויש המעיין שמשקה את החיטה שלו ויבש המעיין לאחר שהוא קצר הביקורים לפני שהוא הביא אותם לבית המקדש, וכן מי שיש לו פרדס של אילנות וליקט ביקורים מן האילן ונקצץ האילן אחרי שליקט הביקורים לפני שהביא לבית המקדש, מביא את הביקורים לבית המקדש ואינו קורא, אבל הוא לא יקרא את הפרשת הביקורים. למה? כי אינו יכול לומר האדמה אשר נתת לי, שאחרי שיבש המעיין ונקצץ האילן, הרי בטלה האדמה שממנה גדלו הפירות. רבי יהודה אומר מביא וקורא. כי מה שהוא אומר, האדמה, הכוונה פרי האדמה. פרי האדמה עצמם. משום כך, הוא הדין לעניין ברכה אם ברך על פרי העץ, בורא פרי האדמה. יצא. למה הוא יצא? שגם פרי העץ, פרי האדמה הוא. על פירות הארץ, בורא פרי העץ, לא יצא. כן, אם הפרי שגדל באדמה, נגיד על מלפפון, הוא בירך בורא פרי העץ, לא יצא. למה הוא צריכה המשנה ללמדנו שאם בירך על פירות הארץ, זאת אומרת ירקות, זרעים, דברים כאלו, בורא פרי העץ לא יצא, זה פשוט שהוא לא יצא. אמר רב נחמן בר יצחק לא נצטרכה ללמד את הדין הזה, אלא לפי רבי יהודה, דאמר חיטה מין איננו. הוא אומר שהחיטה היא עץ, זה אילן.
דתניא האילן שאכל ממנו האדם הראשון, רבי מאיר אומר זה גפן היה, שאין לך דבר שמביא יללה בחייה על האדם אלא יין, שנאמר ויש מן היין וישכר לגבי נוח. רבי נחמיה אומר תאנה הייתה. מסתבר שבדבר שנתקלקלו בו, אדם וחווה עצמו, בו עצמו, באותו דבר נתקנו, שנאמר לאחר שאכלו מן העץ ותפקחנה עיני שניהם וידעו כי ערומים הם ויתפרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות. אז יש לנו כבר שני פירושים מה היה עץ הדעת. יש אומרים שזה היה חיטה, רבי יהודה אומר חיטה, ורבי נחמיה אמר לנו זה היה תאנה. ורבי מאיר אמר שזה היה גפן. 3 דעות בינתיים. חוזרים לרבי יהודה. רבי יהודה אומר חיטה הייתה. למה אומר חיטה? מה הסיבה? הוא אומר שאין התינוק יודע לקרות אבא ואמא עד שיתום טעם דגן. כי הדעת שמקבל האדם זה מהדגן. לכן מסתבר שהיה האדם הראשון, זה משהו אחד, זה היה חיטה. סלקא דעתך אמינה, לולא דברי המשנה, היה עולה על דעתך לומר, הואיל ואמר רבי יהודה שחיטה מין אילנו, לבריחלה בורא פרי העץ. אם ברך על החיטה בורא פרי העץ, יצא. לכן כמשמע לן, השמיע לנו המשנה, אלא איך המברכינן, באיזה עץ מברכים על פריו בורא פרי העץ, איך הדקישלקת ללפירי, רק בעץ כזה שנוטלים ממנו הפירות, ייתן לגבזה, נשאר הענף של העץ שגדל עליו הפירות, ואדר מפיק והוא מוציא עוד פירות. כלומר, הענפים נשארים על האילן, וחוזרים בכל שנה, וחוזרים מוציאים פירות. אילן כזה נחשב עץ לעניין שמברכים על פירותיו בורא פרי העץ. הראש אומר, כותב שכל שאין צורך לנטוע אותו משנה לשנה, אלא השורשים נשארים בארץ, מגדלים פירות לשנה הבאה, נחשב עץ. הכוונה שכנראה לדעת הראש גבזה הוא שורש ולא ענף. כן, זה המחלוקת ביניהם. חזקים וברוכים.